מחקר שבדק אנשים ששני ההורים שלהם חלו באלצהיימר. זה כאילו, אם היינו אומרים על גנטיקה, 100% זה לאלצהיימר, נכון? כי גם לאמא וגם לאבא, רק אנשים כאלה הם בדקו. ששני ההורים היה להם אלצהיימר. אסף נתונים, המחקר אסף נתונים, על רמת הפעילות הקוגניטיבית שלהם באמצע החיים, ולאחר מכן בשנות חייהם המאוחרות. מה עשה המחקר הזה? לקח אנשים בני 40 בערך, שלשני ההורים שלהם יש אלצהיימר, מוכח, מובהק, ברור. ועשה להם לבחון מה הרמה הקוגניטיבית, מה הרמה של התפקוד הקוגניטיבי שלהם, כמה הם לומדים דברים חדשים. והוא חילק את הקבוצה הזאת לארבע. זאת אומרת, למעלה זה אלה שכל הזמן לומדים דברים חדשים ומתעניינים בדברים חדשים וחשופים כל הזמן ללמידה חדשה, פחות, פחות ופחות. האחרונים זה אלה שבוהים בטלוויזיה. לקח את הקבוצה הזאת, חילק לארבע, אתם זוכרים, שני ההורים היו עם אלצהיימר, הסיכון לאלצהיימר עולה. אם היו כאלה שאמרו 10%, אתם זוכרים, המחמירים, אז עם שני ההורים זה כאילו 20%, זה כבר משמע יותר רציני. אחר כך הוא בדק אותם גם בשנות חייהם המאוחרות. תוצאות המחקר הראו שאנשים שהיו ברבעון העליון של הפעילות הקוגניטיבית, פריצת המחלה נדחתה ב8.7. זאת אומרת, אנשים ששני ההורים שלהם היו עם אלצהיימר. עכשיו, אל תבינו לא נכון, זה לא אחר כך לכולם היה אלצהיימר. אבל למי שמהם היה בכל זאת אלצהיימר, נדחה 8.7 שנים. עכשיו אני רוצה להסביר לכם קצת. כמו שבאנו לפני. כן, אני על זה מדברת, אבל תראו, על מי דיברו? על הקבוצה, אצל מי זה נדחה? על הקבוצה שקוגניטיבית כל הזמן הייתה פעילה, הייתה ברמת הפעילות הגבוהה ביותר. עכשיו בממוצע, אלצהיימר מתחיל, אצל מרבית האנשים, זאת אומרת, אז אחרי גיל 85 זה 2 לא, 1 כן, זאת אומרת זה שליש מהאוכלוסייה, זה אלצהיימר. עכשיו תחשבו שלמישהו יש אלצהיימר בגיל 84, והיה אמור להיות, ונדחה ב8.7 שנים. אז כמו שאמרת, או שהוא ימות קודם, או שבגיל 98 יראו שבאמת הוא כבר לא מתפקד כי יש לו אלצהיימר. לכן זה כל כך משמעותי לראות שהדחייה של האנשים עם הסיכון הכי גבוה, ושימו לב, הם בדקו רק מצב קוגניטיבי. עכשיו, אם האנשים האלה היו בודקים גם את רמת התזונה שלהם, את רמת השינה שלהם, את רמת כל מה שאמרתי קודם, פעילות חברתית, כנראה שלאף אחד מהם לא היה אלצהיימר. אבל הם בדקו רק קוגניטיבית. ורק קוגניטיבית נתן את התוצאות של דחייה ב8.7 שנים.